חג החנוכה נקבע לזכר ניצחון המכבים על היוונים וחנוכת המזבח בבית המקדש. חג החנוכה נקבע לזכר ניצחון המכבים על היוונים וחנוכת המזבח בבית המקדש. חג החנוכה נמשך שמונה ימים ומתחיל ב-25 בחודש העברי כסלו. חג החנוכה נמשך שמונה ימים ומתחיל ב-25 בחודש העברי כסלו. הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות בימים ההם בזמן הזה. הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות, בימים ההם בזמן הזה. מעוז צור, <ישועתי> <עוז> צור ישועתי, לך נאה <נעל> לשבח. מעוז צור ישועתי, לך נאה <נעל> לשבח. חג החנוכה, נקרא גם חג האורים, בגלל הנרות שמדליקים בחנוכיה מדי ערב. חג החנוכה נקרא גם חג האורים, בגלל הנרות שמדליקים בחנוכיה מדי ערב. נוהגים לאכול בחנוכה מאכלים מטוגנים בשמן, לזכר נס פח השמן. נוהגים לאכול בחנוכה מאכלים מטוגנים בשמן לזכר נס פח השמן. אני אוהבת לאכול לטקס, לביבות תפוחי אדמה, בחנוכה. אני אוהבת לאכול לטקס, לביבות תפוחי אדמה, בחנוקה. אני אוהב לאכול סופגניות Galliba בחנוקה. אני אוהב לאכול סופגניות Galliba בחנוקה. הילדים נהגו, לשחק כדי את לימוד התורה שלהם הילדים נהגו לשחק בסביבון כדי להסתיר את לימוד התורה שלהם מהיוונים. האותיות על הסביבון הישראלי הן נ', ג', ה.פ. Hey, האותיות על הסביבון הישראלי הן נון גימל נ.ג.ה.פ. Hey, יהודה המכבי, בן מתתיהו, הוביל את המאבק נגד הצבא היווני. יהודה המכבי, בן מטיטיהו, הוביל את המאבק נגד הצבא היווני. המכבים נלחמו על הזכות לקיים את מצוות היהדות. למנורה במקדש היו שבעה קנים. למנורה במקדש היו שבעה קנים. על המטבע הישראלי של עשר אגורות מופיעה מנורת המקדש. על המטבע הישראלי של עשר אגורות מופיעה מנורת המקדש. חנוכה שמח, חנוכה שמח.